טוב, אז חברים, בואו נפתור את התרגיל הנ"ל. בואו נראה. קודם כל, דבר ראשון שעושים, שימו לב חבר'ה, רושמים את הנתונים, אוקיי? MA שווה ל-M, RA שווה ל-2R, MC שווה ל-3M. רגע, תראה כמה גורמים יש לך פה. תשמע, הבאת תרגיל הפרייר, שווה ל-3M. זהו, נכון? זה כל הנתונים שלי. יופי, עכשיו שים לב מה קורה. ויש לי F ששווה ל-4mg. עכשיו בואו נתחיל עם קשרים עם התאוצות. תסתכלו חבר'ה, קשרים עם התאוצות. לגוף C איזה תאוצה יש לו AC, נכון? עכשיו אני רואה שגוף C מחובר לגלגלת הזאת. זה אנחנו יודעים ש-AC יהיה שווה לאלפא B כפול הרדיוס שלה, נכון? מה הרדיוס שלה? R. בגלל שזה המרחק מפה עד ל... כן, מהתאוצה המשיקית עד לפה. כי זה יוצר הסיבוב כאילו? כן. בסדר? ברשותכם אני אבודד כבר את אלפא B, שווה ל-AC חלקי R. עכשיו בואו נעבור לפה. איזה תאוצה פה יש לי? AC, נכון? פה, בנקודה הזאת. למה שווה התאוצה? לתאוצה הזאת, גיל? לתאוצה הזאת. ל-AC. כי זה התאוצה המשיקית. התאוצה המשיקית פה למה היא שווה? ל-AC, נכון? זה מה שעשינו הרגע. שהתאוצה פה זה AC, נכון? לכל אורך החוט. זה אומר שכל נקודה במעגל, על היקף המעגל, התאוצה תהיה שווה ל-AC. כנ"ל לגבי כל נקודה בחוט הזה, התאוצה שווה ל-AC עד שהוא מגיע לפה, וכל נקודה כאן תהיה AC גם. זה התאוצה המשיקית. עכשיו, כשיש לי תאוצה משיקית עם חוט, מה הקשר בינה לבין האלפא? זה AC שווה לאלפא A כפול המרחק מפה לרצפה. שהוא 4R, נכון? בסדר? אם החוט הזה היה ככה, נגיד סתם דוגמה ככה, בדיוק באמצע, אז מה היה הקשר? 2R. AC, A אלפא R כפול 2R. אז בואו נבודד מפה את זה. בואו נבודד מפה את אלפא A, היא שווה ל-AC לחלק ל-4R. בסדר? עכשיו, יש לי פה עוד תאוצה. תאוצה של מרכז המסה, שזה נקרא לה AA. עכשיו, למה היא שווה? היא שווה לאלפא A כפול 2R, כפול הרדיוס שלו, נכון? זה הנוסחה של התאוצה של מרכז המסה שאנחנו יודעים. עכשיו, מה ביקשו ממני? ביקשו ממני מה הקשר בין תאוצת המשקולת C, שזה בעצם AC, לתאוצת מרכז המסה, שזה בעצם AA. מה הקשר ביניהם? אז אני שם לב שיש לי פה שתי משוואות, ששני מה שאני צריך נמצא. אז בואו נבודד מפה את אלפא A. נקבל שאלפא A שווה ל-AA חלקי 2R. עכשיו יש לי פה את שני המשוואות האלה. בואו נציב. AA לחלק ל-2R שווה ל-AC לחלק ל-4R. בואו נעשה כפל באלכסון. אני מקבל ש-4R AA שווה ל-2R AC, נצמצם מפה את הדברים האלה, נקבל 2AA שווה ל-AC. זה הנוסחת קשר, זה בעצם סעיף א'. בסדר? בלי כוחות, בלי כלום, הגענו לסעיף א' רק עם נוסחאות קשר. עכשיו, בסדר? עכשיו סעיף ב'. מהי תאוצת המשקולת? עכשיו אני צריך למצוא מה AC. אז בואו נעשה כוחות לגוף C. אני רואה, לפי מה שאני מבין, המערכת זזה לפה, נכון? כי יש פה גם כוח שמושך וזה, אני רואה שהגוף הזה עולה למעלה. אז אם הוא עולה למעלה, מה המסה שלו? המסה זה 3M. אז יש לי 3M AC, אני עושה לו כוחות עכשיו, שווה ל-T, כי הוא עולה, מינוס 3mg. זה המשוואת כוחות של הגוף הזה. עכשיו בוא נעשה מומנטים לגלגלת. לא חישבנו מומנט אנרציה, בוא נחשב. אתה לא צריך לעשות כוחות גם לגלגלת? לגלגלת אין כוחות, היא לא זה, היא קבועה, אין לה תאוצה. אתה מבין? עכשיו, מה ה-I של הגלגלת? מה זה? דיסקה? מה זה הדבר הזה? בוא נראה איפה דיברו על הגלגלת. כגליל מלא. אז מה הנוסחה שלה? M4 ריבוע חלקי 2. M4 ריבוע חלקי 2, מה המסה שלה? אז יש לי 2M, R זה R רגיל, בריבוע חלקי 2, אז זה M4 ריבוע. זה I
כאילו ה-AB. אז בואו נראה, אז יש לי M4 ריבוע כפול אלפא B. אבל מה זה אלפא B? אלפא B זה זה. אז בואו נעשה כבר כפול AC חלקי R. שווה למומנטים. יש לי פה את ה-T הזה, נקרא לו TA, ויש לי פה TC, נכון? אז TA עושה מומנט חיובי. רגע. TA עושה מומנט חיובי, נכון? הגלגל מסתובב ככה. אוקיי. אז יש לי TA כפול הרדיוס, מה הרדיוס שם? מה הרגיל, נכון? כן. מינוס TC כפול הרדיוס. משאיר את זה ככה בינתיים, לא רוצה לצמצם, בוא נשאיר את זה ככה. משוואה שנייה. משוואה שנייה אנחנו כבר מתחילים להתעסק עם הגליל. מה המומנט אנרציה של הגליל? מסה, גם הוא כאילו אותה נוסחה? כן. אז הוא M כפול 4 ריבוע. מה זה 4 ריבוע? זה 4 ריבוע. כל זה לחלק ל-2. זאת אומרת שאני מקבל פה בעצם 2M 4 ריבוע. אז בוא נראה. 2. זה המומנט אנרציה. כן, התמד. של הגליל. עכשיו אני רוצה לעשות לו מומנטים. אז אני יודע שזה I כפול אלפא שווה למומנטים, נכון? לא יודע איך עושים את האות הזאת. אז זה ה-I שלי. מה האלפא שלי? אלפא A, נכון? מה אלפא A שווה? רק תבחר מה אתה רוצה מבין אלה. בוא נלך על AC, יותר נחמד, אני רוצה לעבוד איתו. אז בוא נעשה כפול AC לחלק ל-4. אתם רואים ככה חשוב שבידדתי לפני? עכשיו אני רק מציב ומקבל 4 משוואות 4 נעלמים, בלי לשבור את הראש. בוא נראה עכשיו איזה מומנטים יש לי פה. אני עושה תמיד למרכז. למרכז? כן, אז לא סרטטתי כוחות בכלל. מה אתה עושה תמיד למרכז? ככה ניסים עובד. ככה ניסים עובד. נעבוד כמוהו. בוא נסרטט רגע שנייה, לא סרטטתי כוחות על הגליל. יש לי פה כוח F. יש לי פה כוח FS, רגיל. יש לי פה נורמל שהוא לא מעניין בכלל. ויש לי פה TA. ויש לי גם MG. יש לי MG ככה. שמה הזווית שלו פה? 30. 30? בוא נראה. קחו עוד שיטה למצוא זוויות. זה צירה Y שלי, נכון? ה-MG שלי נראה ככה? כן. יופי, אם אני ממשיך את זה עד הסוף. 30 פה. זאת 30? כן. רגע, אם זאת היא מתחלפת, זאת 30. בסדר, בוא, טוב, זה תמיד 30. יהיה MG שם. כן, צודק, זה 30. אפשר אבל אחרי זה לבדוק את זה, לא משנה, זה 30. עם ציר Y. זה ציר Y. טוב, בוא נראה. אז זה הכוחות, עכשיו אנחנו במומנטים. אז איזה מומנטים יש לי באמצע? יש לי F שהוא עושה מומנט חיובי, נכון? למה F שווה? לא עושה, הוא יצא אתה לוקח למרכז באמצע. המסה. נכון, למרכז המעגל, נכון, צודקים. אז יש לי FS שהוא עושה מומנט שלילי. אנחנו אומרים שזה מסתובב לפה. הוא מסתובב ככה. אז יש לי FS שעושה מומנט שלילי, נכון? ככה FS עושה, כפול 2R, מינוס TA, גם TA עושה מומנט שלילי, כפול 2R. זהו, זה כל המומנטים שלי. עכשיו בואו נעשה כוחות. מה המסה של הדבר הזה? M. M כפול A של הדבר הזה, AA, נכון? אבל את AA, אני יודע למה הוא שווה. AC שווה ל... רגע, סליחה. AC לחלק ל-2 שווה ל-AA, נכון? לפי המשוואה הזאת. אתה רוצה שהכל יהיה לך AC? הכל AC, כן? זה מה שביקשו ממני. ביקשו ממני למצוא את AC, אז אני עובד רק עם AC. אז M כפול AC חלקי 2. זה שווה בעצם לסכום הכוחות. אז יש לי F, שהוא 4mg, פלוס FS, נכון? פלוס mg, סינוס 30, מינוס TA. זה כל המשוואות שיש לי. עכשיו בוא נראה באמת שיש לנו 4 נעלמים. זה 1, 2, 3, 4. 4 משוואות 4 נעלמים, הולך למחשבון. ו-TC מה? איפה TC? 1, רגע. מה זה? זה TC. זה TC. יש לי ACX, נגיד TCY, נגיד TAZ ו-FST. הולך למחשבון, מציב מה שאני רואה. בוא נראה. יש לי 3, יש לי מינוס 1, 0, 0, מינוס 3. יש לי 1 פה. כל זה 1, אני לא רואה פה שום מספר. יש לי פה 1. מה הנעלם שלך פה? AC.
אני לא רואה פה שום מספר, אין לי פה שום מקדם, יש לי פה 1. יש לך MR. MR, אבל אין לו מקדם לפני, זה 1, הוא יצטמצם לי עם אלה, אני לא... כאילו, אני יכול עכשיו לעבוד, לצמצם פה דברים, וזה... לא יהיה לי פה 4 במשוואה הזאת. אז יש לי פה 1, שווה ל-TC, נגיד, עברתי אותו אגף, מינוס 1. בואו נרד למטה. פה יש לי חצי, נכון? 2 חלקי 4, זה חצי. יש לי פה 0, זה לא קשור, יש לי פה 2, ויש לי פה 2 של 0. משוואה האחרונה, יש לי פה חצי עוד פעם. יש לי 0, TA זה 1, זה מינוס 1, וזה 4 ועוד סינוס 30, נכון? והתשובה היא AC שווה למינוס 6 חלקי 35, לא לשכוח את ה-G. זהו. בדקו שזה מובן, חברים. בסדר, חבר'ה?